בוקר טוב לצופים בערוץ שלי. אנחנו מגיעים היום לסשן אקסטרה אולטרה לייט בחוף. מקווים שיהיה לנו נחמד ומעניין. יאללה, ביי בינתיים. שוב בוקר טוב לכולם, אני מתחיל עם הבוי הזה, לטופ ווטר, ים פלטה היום, נשרפס דברים על פני המים בעיקר. ומקווה שיהיה בהצלחה, זאת הראשונה. נתחיל לדמוי הזה, נעשה איתו קצת, טופ ווטר. אולי אני אצליח לשכנע את הדגים שיבואו. תראו את הרדיפות. לדגים, תראו כמה איך הם עושים אחריי. אבל לא תופסים את זה. לא, כמעט. זה הולך חזרה. הופה, הנה, תפסתי אותו, יש. היי, השתחרר, איזה בז. הופה, הנה, תפסתי. יש דג, חבר'ה. הופה. יש לך ניתן על טופ ווטר? הופה. תכף אני אשחרר אותו, כמובן, זה הכל בשביל הכיף. לתפוס ולשחרר. הופ. לא לתפוס את המכנסיים, כשתפס את המכנסיים. צא, תשחה. ביי ביי. הופה, הנה ג'יג, יש מהעומק. הופה לה, איזה ריצה, איזה כיף. חבר'ה, איזה כיף. חניתן על ג'יג, מהעומד, השתחרר, איזה בס, אבל העיקר נהנים, זה הכי חשוב, חברים. יואו, איזה יופי. הופה, עוד אחד. הופה, לג'יג, הופה. לשמור על לחץ. איזה כיף. איזה חוויה, אולטרה לייט. ג'יג של 7 גרם, חניתנים. איזה כיף של בוקר. התחילה השמש, התעוררו קצת. עטף לשחרר אותו. וואו חברים, תראו איזה יופי של דג. תכף אני אשחרר אותך, תכף, רגע, שוש. חברים, תראו את החניתן, אחלה, ומשחררים אותו, איזה כיף. ביי. תכף הוא יזום, תכף. הפה, הנה הם התעוררו חזרה, ראית בבת אחת. הופה, עוד אחד, יש. על ג'יג, חבר'ה, איזה כיף.
פייט, יו. השתחרר, שיט, שיט, השתחרר. הופה, הופה, הנה עוד אחד, יש. הופה, ראיתי את הקפיצה שלו שם, וזרקתי. יואו, איזה כיף. יואו, רץ הצד שלך, אלון, שתים לב. תראה אותו. כן, אוקיי. איזה כיף, חברים. היי, השתחרר. לא, הנה, עוד איפה חי עוד הפעם, השתחרר ובא... השתחרר, השתחרר, השתחרר. נו, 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 תתפוס עוד הפעם, תפוס, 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 יש לך עוד צ'אנס. סיימנו אחלה סשן בוקר, מלא אדרנלין פה בחוף. כיף לתפוס ולטרגט את החניתנים ולהצליח. היו לי עשרות תקיפות, שלושה ברחו אחרי פייט טוב ועוד שניים שיצאו החוצה. כיף של בוקר, שיהיה המשך שבוע טוב ושקט לכולם. ביי.